הכפתור האדום, אתה רואה? כן. אחד להתחלה, אחד לסוף. אילן, הוא רוצה להקליט בווידאו את השקט ואת הנשר, אז הוא מבקש להיות בשקט. חרא ברה! יאללה, הייתי בטוח יבואו קוף 1.5 מטר עכשיו, יאללה שלי. מה הוא חושב? שהקוף יופיע מתי שיבוא לו? הוא צריך לקבוע שעה. אבל ראינו מיליון קופים. הוא עובד בעבודה הזאת 20 שנה? היה צריך לבוא כל יום באותה שעה לקוף הגדול. מה הוא חושב? שהיום הוא יבוא ככה, היום לא בא לנו ביליארד? זיו, זה מטורף, היה קטע עם התוקן.